ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן דוד, ודתן, ואבירם, בני אליאב, ואון, בן פלד, בני ראובן. ארבעה אנשים היו פה. ארבע מפלגות אלה שמקימים יחד קואליציה עם 19 גזרות נגד התורה הקדושה. ברוך השם, דור דור ודורשיו, דור דור ופוליטיקיו. המדרש אומר, למה נסמכה פרשת קורח לפרשת ציצית? לא מדובר על כיפה, מדובר על ציצית. מה היה? פרשת ציצית אמר למען תזכרו, עשתם כל מצוותי, והגמרא אומרת שכולה ציצית כנגד כל התורה כולה. ומה עשה קורח? דביש אותם כולם ציציות, טליתות, ושם להם תחלת, טלית שכולה תחלת, ובא התחיל להתלוצץ ושאל טלית שכולה תחלת, צריכה ציצית או לא? חדר מלא ספרים, האם צריך מזוזה או לא? גם ישראל אומר, כל העדה כולם קדושים, ותוכם השם, מדוע תתנסו? בא לבקש סרבה, ותראה מה היה לו בסוף. בוא נראה מה יהיה גם איתנו, בעזרת השם. אז אומר, מה רצה קורח? כך שואל הזוהר, שהביא תחלת, מה קשור לתחלת? שמעו מה אומר הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, הוא קורח רצה להחליף את ההנהגה. היה כהן, זה אהרון הכהן, הוא המנהיג. והוא לוי. כהן זה בחסד. שנאמר, תומך ואורך ואיש חסידך. אז זה חסד. לכן הכהן מברך את העם. הלוי הוא דין, גבורה. לכן אמר והעביר אותר על כל בשרם, השיער זה דין. טוב, אז קורח רצה שהשמאל ישלוט על הימין. הבנתם? בדיוק. לא שאני התכוונתי לזה, אני ככה מצאתי במדרש. אז קורח רצה שהשמאל ינהיג, ואי אפשר שהשמאל ינהיג. הרי היה שנברא העולם בהתחלה שם אלוקים, כל אלוקים 32 פעמים לב אלוקים למעשה בראשית. אחרי זה כתוב, אלה תולדות שמיים וארץ יתבראם, ביום עשות אדוני אלוהים. פעם ראשונה הזכיר שם השם, שהוא חסד. אבל עד כעת היה אלוקים. מה העניין? אמרה הגמרא שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו. הוא התחיל לברוא את העולם בדין. הכל דין, דין, דין. כמו אחד ראיתי, כתב ספר על החוף, והביא לי מתנה. יש שם אולי כפח סימנים. כל סימן כתוב בדין, זה בדין, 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 בדין. דח מחכה, נגמר לי כבר. כמה דין אתה עושה? לא טוב. חתם סופר, עליו השלום, שהיה כותב תשובה בלילה, לא היה כותב מה הדין, מה ההלכה. מילה דין לא טוב. זה מעורר דינים. אז קורח בא להביא דין לעולם, כי הוא לוי. ואז אמר, יש תלית לבנה, זה ימין. אבל התחלת, זוהר אומר, זה זוהר, לא אני אמרתי. תחלת זה דין. למה? הוא מחלה. בכל פחלה ראיתי קץ. עושה קץ. אז, והיא מגנה מפני עין הרע. לכן הזוהר אומר, למה הדגים הם טובים נגד העין הרע? אמר מלאך הגואל אותי, כל רע יברך את הנערים וידגו לרוב בקרב הארץ. ידגו דגים. דגים שבים, מים מכסים עליהם, ואיזה צבע הים? תחלת. אז תחלת זה נגד העין הרע. אומר הזוהר
שאם יש לו בן שהוא חולה ויש לו געגועים עליו, מצטער כל הזמן, מפריע, נלביש אותו תכלת. וכאן יצא שלבן נכנסים אותו צמיחה תכלת, בדברות. אז אצל האירופים זה הפוך, לקחו את זה מהנוצרים. האירופים, האדום זה נגד עין הרע. ולפי הזוהר, הפוך. האדום מעורר דין בעולם. ואפילו הפסיכולוגים, תשאל אותם, יגידו לך, אם יש אישה עצבנית בבית, לפעמים גם גבר עצבני. אם יש לך משהו אדום בבית, אם יש אדום, הם כל הזמן עצבנים. האדום מעורר דין. לא ככה אמרו על עשיו? הוא עשיו, אבי אדום. הוא אדום. ארצו אדומה. מאכלו אדום. ארצו אדומה, איפה זה ארצו אדומה? עמלק, איפה זה עמלק? הים האדום. נו, אתה לא רואה אילת. כל ההרים שם בדרך לעקבה, פרט עקבה, כל צבע אדום. עכשיו, לקראת ערב, שהשמש שוקעת, וואו, וואו, וואו. כל ההרים נהיים צבע אדום, והים, ים סוף, קוראים לו הים האדום. יש שם אפילו תחנת רדיו, פעם דיברתי שם. בירת האדום. תחנת, איך קוראים לה? בירת האדום. אפילו אני שכחתי. כן. אז קוראים לה אדום. בסדר. בקיצור, אז התכלת מגנה. זו הסיבה שהכהן הגדול, שהיה נכנס לפני ולפנים, היה לו כמה וכמה בגדי תכלת. למשל, הציץ שהיה כתוב עליו קודש להשם, קשור בפתיל תכלת. המעיל יש לו תכלת. וכן, הכותונת, כל שאר הבגדים, האפוד אפילו, יש בו חוט תכלת. כיוון שהתכלת, כך אומר הזוהר, הוא מחלק. הזוהר אומר שאתה תראה אש. אנחנו מברכים מוצאי שבת, בורא, גולם, צוחק, מדבר בית הכנסת, יום ראש חודש בבית הכנסת. אתה יודע שכתוב בזוהר שהקדוש ברוך הוא בעצמו בראש חודש נמצא בבית הכנסת? ואתה יושב לי ככה, ככה הוא יושב. תבין הרגילה גם, בושה וחרפה. אין לך משהו, אני משתומם מה אני רואה. 30 שנה אתה יושב פה וזה מה שאתה עושה? 32, לא 30. אוי ואבוי. שערון יהיה לבן כבר. לא יעזור, אתה רוצה לעזור? לא יעזור. מה אתה צוחק בבית הכנסת? מדבר באמצע השיעור. ביום ראש חודש. שער הרחמים פתוח, ועם ישראל בסכנה. אז אומר שהתכלת דומה לים. המעורה האש, אנחנו אומרים במוצאי שבת, למה מעורה? אומר הזוהר יש באש של הנר ארבע גוונים. יש גוון לבן, זה מאיר. אחר כך יש צהוב, ויש אחר כך, יש אדום ויש שחור, שחור זה העשן שמסביב. אבל אם תדליק גפרור, אז אתה תראה שהאש שאוחזת בגפרור למטה היא צבע תכלת. תעקוב ותראה, ראית פעם? מה הסיבה? אש צריכה משהו לאכול, אז היא אוכלת את העץ, את הגפרור. או אפילו פטירה, נר, נר, כל נר רגיל. תסתכל על הנר טוב ותראה שבמה שקשור לפטירה זה פס דק של תכלת. הוא אוכל את השמן. אז לכן הוא מחלה את החיצונים. זה הצבע התכלת. לכן בא קורח ולקח את התכלת שהוא דין ושם בציציות ואמר
כל העדה, כולם קדושים. זו הסיבה שהדגים הם נגד עין הרע. רבנו יוסף חיים מביא את הזוהר עצמו. אתה קראת, מי קרא אדרה רבה ביום, בליל שבועות, השם המובא שצריך, שיש אינה פקיחה, אינה דנה נעים ולא אדמיך. יש עין למעלה שהיא נקראת אינה פקיחה בעולם העליון, והיא עין שלא נרדמת לעולם, עליה נאמר נה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מקשה הזוהר פסוק אחד אומר, וכך אדוני עיניך וראה שומר מותנו והעיר שנקרא שמך עליה. מה משמע שהעין סגורה? פסוק אחר סותר אותו, אומר הנה אלה אדוני לרעב למחני חסדו, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אומר ישראל למעלה, אבא עתיקה קדישה, אבא ישראל אלפין, זה למטה. למטה לפעמים יש זמן שהוא חס ושלום מסתיר עיניו מאיתנו. למה פניך תסתיר? ישכח עינינו ולחצנו. אבל למעלה עינה פקיחה. אם אתה רוצה שיהיה לך עינה פקיחה עליך, שמירה, תאכל דג ביום שבת, מתי? סעודה שלישית. לפני השקיעה, לא אחרי השקיעה, אחרי השקיעה לא מועיל. לפני השקיעה תאכל חתיכת דג, אפילו חתיכה קטנה. תעשה את זה ותראה. תראה נפלאות. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה מה גם? לא שומע. ביצה זה עניין אחר, זה משום אבלו של משה. משה רבנו נפטר ביום שבת אחר הצהריים, לכן אומרים צדקתך. אבל דגים, גם ביצה, חתיכת ביצה וחתיכת דג. לא צריך ביצה שלמה, אפילו חתיכה קטנה, זכר למצוות. חתיכה קטנה של ביצה, חתיכה קטנה של דג. ואז בדג הוא מתברך מעינה פקיחה, עינה דלה עד מחמש בדג. אומר רבי שמעון, א', עד ים מכסה עליו והים צבע תחלת, ב', לכן האמא שלו משריצה, אתה יודע כמה? 8,000 בפעם. יענו תותח, היא מתתקף את ההזבנה, תחסל אותם ברגע. זה הדג. ואחר כך הדג עצמו, העין שלו אם תסתכל הוא תלת ממד. הוא, אל תפריע, הלו, מה לא, אתה מפריע. הוא מסתכל משלושה צדדים, הוא רואה, תלת ממד. וגם, אתה תראה, אין לו גבות, אין לו עפעפיים, זה המכסה, זה עפעפיים, ואין לו ריסים. שלושה דברים שיש לנו, לא, אין. למה? הוא מוגן, הדג מוגן. לכן אין כמו דג, עניין גדול יש בו. אז זה סוד של התחלת. בא בכורח ורצה להחליף שהשמאל יניק, ואוי ואבוי אם השמאל יניק, כך אומר הזוהר הקדוש. אתה יודע מה אומר הזוהר בדור האחרון? הלו, הזוהר אומר שבדור האחרון הנחש הוא ינהיג את העולם. ומאיפה הוא ינהיג? אומר אליך זנה בתהילה והראש בסוף. וכשהזנב ילך בתהילה, ילך, ייכנס בבורות, בגאיות, בקוצים, איפה שיש, זה השם יצילנו, וכל העם אחריו. כמו שעכשיו, אותו דבר, בעוונות הרבים. אז אומר, זה הגוון תחלת, לכן בא זה פרעו קורח, פרעו של אותו דוב, ועשה מה שעשה, ובא ואמר, כל העדה, כולם קדושים, ולכן לקח אנשים חשובים, לא סתם, לקח כראי העדה, אנשי מועד, אנשי שם.
אומר המדרש, כראה אנשי מועד, הלביש אותם בגדים של חגים. יאנו הם ראויים לכהן להיות מנהיגים, ולא אתם. כל העדה כולם קדושים, ועשה להם סעודה. ואז עשה סעודה, כך אומר, אומר המדרש, והביא להם כדי לנטול ידיים. ואמר להם, אל תשמעו למשה, תתלו קודם יד שמאל, אחר כך יד ימין. אנחנו איך נוטלים? ימין, ולא רק ימין. תשמע מה כותב הרשש. אומר, נגיד, אתה לוקח את הכלי, רק זה מים חמים, אני מפחד שישפך עליך. אתה לוקח כלי ביד ימין, ונותן אותו לשמאל. לא נכון, צריך לטול ידיים ביד קודם ימין, אז באיזה יד אתה נותן? אתה לוקח את הכלי? בשמאל לשפוך על ימין, אבל אל תיקח את זה בהתחלה בשמאל. תיקח ימין, והימין תיתן לשמאל. ככה השמאל יהיה קנע, ואז היצר הרע שלך גם, שהוא בצד שמאל, יקנע לימין, ותשפוך. עכשיו, אל תיתן לימין שהוא ישפוך על השמאל, כאילו הימין משרת שלך, תניח על השיש, תניח על השולחן, ואז היד תיקח לבד את זה ותשפוך על שמאל ותיתן ליד השמאל והיא תשפוך על ימין. ועוד פעם תניח את זה ואז הימין ייקח מהשולחן וישפוך על שמאל. ועוד פעם תיקח, תשפוך ועכשיו עוד פעם. אז שלוש פעמים. תמיד אל תיתן שהימין ייתן לשמאל שיעשה. תמיד, סליחה, שהשמאל ייתן לימין, אלא ימין תיתן לשמאל. אז הימין שופכת על שמאל, והשמאל על הימין. אבל מי בהתחלה? ימין. מה עשה קורח? החליף את זה. עשה סעודה, ועשה נטילת ידיים, ואמר להם, תתלו ידיים קודם יד שמאל, ואחר כך יד ימין. כיוון שהוא לוי, אז הוא רוצה שהלוי קודם. כל רצה להפוך סדרי בראשית. מיד חרב פה של הקדוש ברוך הוא, לכן אמר משה, בוקר וידעתם את אשר השם מרחם עלינו. זאת אומרת, זה אותו סוד. כן. אז בנטילת ידיים, אומר הזוהר הקדוש, אתה מכניע את יצר הרע, על ידי שהימין מכניע את השמאל תחתיו. גם הימין שופך לשמאל, והימין נותן לשמאל שיקח וישפוך עליו. לא השמאל ייקח לבד, הימין ייתן לשמאל ביד. הבנת? אז איך נותן? הנה, לוקח ביד ימין ונותן לשמאל, והשמאל שופך על הימין. עכשיו מניח את זה על השולחן, לוקח הימין, שופך על השמאל. הימין לא יוקח מהשמאל. השמאל לא ייתן לו הוראות, הבנת? ואז שופך עליו. ואז ייקח השמאל את ה... תיתן לשמאל שהוא ישפוך עליך. זה כן. זה אתה נותן לשמאל שישפוך עליך. אחרי זה, אתה שם בה על השולחן, והימין שופך לשמאל. ושוב פעם, השמאל לוקח, ולא לוקח לבד, לוקח מהימין. הימין נותן לו שישרת אותו. ככה אנחנו צריכים לעשות. כדי שיצר הרע יתבטל על ידי זה, יקנע יצר הרע. שלוש פעמים, פתלתה וחזקה. כל נטילת ידיים בכלי, גם של המוציא, גם של שחרית, תעשה כך. כך מפורש לדברי הרשש. עכשיו עוד דבר, אמר ויקח קורח, והמדרש שואל, מה ראה קורח לדבר זה? קורח שפיקח היה, מה ראה? ראה פרה אדומה. מה פרה אדומה? מה הקשר עם פרה אדומה עם קורח? עכשיו אמרנו, הוא שמאל. מה העניין פרה אדומה לכאן? אין לנו. יש בכנסת, יש פרה אדומה? אפילו ג'ינג'י אחד אין שם, אני לא יודע. לא ראיתי אותם, אבל היה, היינו שומעים. אז מה הפרה האדומה לכאן? אלא הפרה האדומה ידועה.
שהיא מטהרת את הטמאים, ואילו את הטהורים היא מטמאה, שכן כתוב ואסף איש טהור את אפר הפרה, ואחר כך כתוב וכיבס בגדיו וטמא עד הערב. אותו שנגע באפר פרה אדומה ושהוא יזה על האוהל ועל הכלים ועל האיש אשר נטמא, אחרי שהוא יזה עליו הוא עצמו נהיה טמא, ועד הערב טובל, בלילה נהיה טהור. אז איך פרה אדומה יכול להיות שאם היא מטהרת, למה זה שמתעסק איתה הוא נטמא? וזו הייתה השאלה של שלמה המלך, נכון? אמרתי, איך כמה? היא רחוקה ממני. אלא מה העניין פה שהיה, אז מה פרה אדומה? אמר הזוהר הקדוש על אהרון הכהן בפרשת כי תישא. מה היה בכי תישא? ישבה פרשה עגומה מאוד. איזה פרשה? מעשה העגל. העגל אמר אהרון, למי זהב התפרקו ויביאו לי. והשליחהו באש ויצא העגל הזה בר מינן. מה היה עכשיו? אומר הזוהר, רבי שמעון צועק, אי חסידה קדישה אהרון משיחה דמלכה. אתה אהרון המשוח דאלהר הבא, שאתה משרת את הקדוש ברוך הוא בבית המקדש. איך עשית דבר כזה? מה איך עשית? מה עשה? הוא נתנו לו, אבל היה צריך לו, ויקח, כתוב בפסוק, ויקח מידם וישם אותו בחרת. ויקח מידם, היו שם שני מחשפים, אמה שמם ושם אמם. מאלה היו? בניו של בלעם, יונוס ויומברוס. בניו של בלעם שמו כישוף, והכישוף ידוע מתי הוא פועל, הם מעבירים אותו ביד, מיד ליד. אמר הזוהר, אם היית אומר להם תניחו בקרקע ואני אקח. לא, הוא לא אמר ככה, הוא אמר, הוא לא יותר לו. ויקח מידם, מיד פעל הכישוף, שם את זה בתוך החרת, יצא לבד עגל. הוא השליך באש, והנה יצא עגל. מיד הם כולם הריעו, ושארו, אלה אלוהיך ישראל, אשר אלוהיך מארץ מצרים, השם ישמור. אז אומר, איך עשית דבר כזה? זה הסיבה שלא עליכם, לא יבוא ולא יהיה, שיש לא עליכם מת, צריך לקבור אותו, יש מצווה לקבור. כל אחד מצווה שיקח את המעדר, ישים שלוש פעמים עפר על הקבר. גם הבנים, אצל האמא הם יוצאים. אצל האבא לא יודע משום מה אומרים להם לא לצאת. אבל אצל האמא הם יוצאים והם קוברים. הם מצווה שהם יקברו. וכן כל אחד ואחד, זה מצווה לכפר עוונות. אבל המעדר, אחרי שאתה שמת, אל תעביר אותו ביד, תשים אותו ויבוא, הוא ייקח ביד. למה? כדי שיפסק המוות. וכן הכלי של נטילת ידיים, אחרי זה נוטלים ידיים בכלי, נכון? אז הוא נוטל, הוא לא ייתן לשני, אלא השני ייקח מעצמו וישפוך לעצמו על הידיים. אסור, תקשיב טוב קודם, אסור שיהיה קשר שרשרת אחד מהשני. אנחנו רוצים שיהיה הפסק. יהיה הפסק, פסק המוות. מה שאלת? גם בברכת המוציא שמחלקים לחם במוציא. גם להניח על השולחן. זה משהו אחר, המוציא. אתה ערבבת שני דברים ביחד. המוציא עניין אחר. המוציא, אני פורס לחם ואני טועם, אני ברכתי והוצאתי אותה מדרובה, טעמתי וברכתי וטעמתי, אחר כך אני לוקח אחד אחד, נותן לא ביד אלא שם, ואם הוא יושב רחוק אני רומז לזה, תעביר לו, ואסור ביד,
גם מאחד לשני אסור ביד. למה? מטעם אחר. מטעם שזה מנהג אבלים. פרסציות בידיה, כך כתוב בשולחן ערוך. פרסציון בידיה בר מינן, בשעה שהתאבלו על חורבן ואת המקדש, אז פרסו את הפרוסה של הלחם ונתנו ביד. לאבל נותנים ביד. אבל אנחנו כעת בשבת, אין אבלות בשבת. ואין אבלים, די, גמרנו, מספיק. אז לא נותן ביד, אסור, תקשיב. אתה רק צועק, תקשיב. אז ביד לא לתת, אלא שם לפניו והוא ייקח. ואם הוא יושב שם רחוק, תיקח בצלחת, הוא ייקח מהצלחת. אבל ביד לא נותנים. אסור לתת ביד. זה משהו אחר, שאל. לא קשור לפה. כן. מה רוצה? איזה מים? של מה? של נטילת ידיים. נטילת ידיים של מה? של הבוקר. של הלחם. של הבוקר, של הלחם. של מה עוד? של המקווה. של הציפורניים. של הכל. מה אתה שואל? אם להעביר? לא כתוב, לא כתוב, מה אני אגיד לך, לא כתוב, לא כתוב. אבל למסור ביד, לא, לא מוסרים, לא מעבירים. אנחנו דיברנו, אל תערבבו עוד דברים באמצע, תעשו טובה. זה מבלבל את השומע. כן. עכשיו, אז זה פרה אדומה. מה היה עם פרה אדומה שנכנס לפה? אז הוא אומר, איך פרה אדומה? היא מטמה את הטהורים. אז הרמב״ם שאל את השאלה הזאת. הרמב״ם משיב שבפרה האדומה היה משהו שהוא שייך לה, כאילו דומה לחיצונים. לא אמרה התורה פרה אדומה תמימה אשר אין בה המום, אשר לא עלה עליה עול. אז גם אדומה וגם פרה שהיא דין, ואדום זה דין, ועוד ועוד ועוד, נתתם אותה לעזר הכהן והוציא אותה מחוץ למחנה. אז אומר הרמב״ם שכן ידוע החולה שרוצים לתת לו תרופה, אז בתרופה חייבים להניח תרייקה. תרייקה מה זה? זה סממן מיוחד. היום אין את זה, זה מרפא. ראי, תפסיק להפריע לי, אתה עושה טובה. תרייקה הזה, יש בו, חייב, אומר הרמב״ם, להשים בו בשר האפעה, נחש מסוכן ביותר, שמו אפעה. והאפעה הזה, בשר הזה, שמים בתוך התרייקה, וכן גם עקרב, שרוף, שמים ונותנים לחולה, אוכל מזה ונהיה בריא. ואם לא ישימו בו בשר ההפעה, לא יועיל. למה? כי בשר ההפעה זה, יש בו איזה דבר שמעורר את הנוגדנים. זה בדיוק כמו שעושים היום נסיובים. איך עושים נסיוב כל מיני דברים של, כמו כעת עם הקורונה לא תבוא ולא תהיה, די. וכן כל מיני חיסונים שעושים. בחיסון חייב להיות משהו מהחולי הזה מסוים. לכן אחרי החיסון הוא מרגיש קצת לא טוב, כי יש בו משהו וזה מעורר בגוף את החיסון הטבעי. הגוף יש לו מערכת חיסון משלו, ואז כשאתה חיסנת אותו נגד אותו חולי, דיפטריה, דיזנטריה, לא עליכם, כל אלה שנוסעים למקומות במזרח, הודו וסין, שם אז אתה מקבל זריקת חיסון. ואז הזריקת חיסון בתוכה יש משהו מאותה מחלה שיש שם. והגוף מתגבר עליה, ואז כשאתה תגיע לשם, גם אם יבוא אליך בן אדם כזה, ידבר איתך, ייגע בך, יעשה מה שיעשה, לא ישפיע. אז אם כן, נמצא זה אותו סוד שאומר בפרה האדומה, יש חלק מהכוח שלהם, של הצד ההוא,
וזה טען על אהרון הכהן, אמר, הוא נתתם אותה לאהרון אלעזר הכהן וכו', והוא פרה אדומה לוקח ועושה ממנה, אז יש בו חס ושלום איזה כוח, לכן מה ראה? ראה פרה אדומה. אז הכל יש בזה סודות ועניינים רמזים נפלאים. הכך, מה אומרת המשנה במסכת אבות? איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים? זה הלל לשמיים. ואיזו מחלוקת שאינה לשם שמיים? מה קורח ועדתו? קורח ועדתו היו בסדר. הם קורח ועדתו נחלקו על משה. היה צריך לומר קורח ומשה. אומר לו, משה לא דיבר בכלל. משה לא ענה להם. וישמע משה ויפול על פניו. הוא לא ענה להם. אבל קורח ועדתו, מה קורח ועדתו? אומר המדרש שבתוך עדת קורח היה מלחמה, כמו שיש עכשיו שם. ארבעה ראשים. מי היו ארבעה? היה דתן, אבירם, קורח, און בן פלט. והם עשו קואליציה נגד משה רבנו, והם ביניהם, שטן ביניהם, כל אחד אמר, אני אהיה מספר אחד. אני אהיה ראש הממשלה ואתה החלופי. הבינו אותה? אז זה אותו, זה הלך על אותו משקל. אחרי אמר קורח ועדתו, קורח והעדה שלו ביניהם גם היה סכסוכים, היה צריך לעשות איזה גיליון וערבות, מישהו שיהיה ערב, שיחתום על, על המסמך הזה. אז זה אומר, זה לכן מחלוקת שאין עליה שם שמיים, הכל בשביל כבוד, אז זה קורח ועדתו. זאת אומרת, אותו דבר, משה רבנו לא חסה שלום שהיה זה ולא היה שם כנגדם. אומר כאן היו ארבעה, און בן פלט, ואילו הלל ושמי. הלל ושמי זה כוח מחלוקת לשם שמיים. איך זה מחלוקת לשם שמיים? יש לנו גמרא מסכת עירובין, גמרא שמה אומרת ש... נו תזכיר לי, טוב שהשלוש שנים במחצה נחלקו בית הלל ובית שמי. עלינו אומרים הלכה כמותנו, ועלינו אומרים הלכה כמותנו. מה פירוש? לא סתם היו אומרים כמותנו. כל אחד מביא ראייה, שלוש וחצי שנים בעליית בית ניזה ולוט היו נלחמים ביניהם. הלל ושמי היו בשלום. אחרי שנפטרו, באו התלמידים שלהם, הגמרא אומרת, שלא שימשו כל צורכם, והם התחילו מלחמה ביניהם. ואז כל אחד אמר, הלכה כמותי, והביא ראיות לדבריו. עד שיום אחד אמרו, בואו נעשה הצבעה. נמנו וגמרו, נמנו, נעשה הצבעה, אחרי רבים להטות. ויצא ואמרו, שאלו ואלו דברי אלוקים חיים, שניהם צודקים, ואף על פי כן הלכה כבית הלל. שואלת הגמרא, מאחר שאלו ואלו דברי אלוקים חיים, מפני מה הלכה כבית הלל? משיבה הגמרא טעם אחר, שהם היו ענוותנים. הלל היו ענוותנים, ולא עוד אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. מכאן למדנו, מהם אתה רוצה לראות ספר של פוסק, איך אתה יודע שאפשר לסמוך עליו ושהוא ירא שמיים וענוותם, שהוא מביא קודם את הראיות לסברה שאלות כך. אחר כך מביא את הסברות שלו וכותב את שלו בסוף. אז קודם מקדים את הדעה השנייה, מכבד אותה, ואחר כך מביא את הדעה שלו. זה דברי הגמרא. אבל הזוהר יש לו תירוץ אחר. הזוהר אומר, מעשה זה אותו עניין, רק הפנימיות שלו. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אומר הזוהר, נגיד אדם יודע, חושב, זה הלכה. למשל, יש כעת שאלה גדולה לגבי מחר בערב. מחר בערב ראש חודש, יש לנו שני ימים ראש חודש. שאל אותי אחד היום,
זה באמת שאלה חשובה. אני לקח לי כמה שעות, גם התווכחתי עם כמה חכמים על זה. עד שהגענו למסקנה, מרן לא כתב כלום. מרן כתב, דוגמה, מי אם היה ביום שבת, מרן הביא הלכה ביום שבת עצמו, לא ראש חודש, שבת רגיל. אדם התחיל סעודה שלישית, התחיל בשעה 4-5, עדיין יום השמש בצהריים, והתחיל את הסעודה, עכשיו שבת. ונמשכה הסעודה, היה שם בשר, דגים, ממולאים, ואחר כך הביאו גם ביצים, כמו שהוא אמר, ועוד ועוד ועוד. היה משהו לא מהעולם הזה, ודרשות, והאריכו. בתוך כך נהיה לילה. עכשיו נהיה לילה, עושים מים אחרונים, מים ברכת המזון. מה נעשה, נגיד רצה וחליצנו או לא? עכשיו לילה, מה אתה תגיד, יום השבת הזה? בזמנם היו אומרים יום המנוח, אז זה יום מנוחה. איזה יום מנוחה? כבר מוצאי שבת. זה לא אומר, אז הוא אומר, אני לא הוצאתי שבת. מי אתה בכלל שאתה מוציא שבת? הקדוש ברוך הוא מסדר את הכוכבים, משמרותיהם, רקיע כרצונו. יצאו הכוכבים, מה לא הוצא שבת? עבר זמן רבנותם, עבר זמן רש"י ורבנותם והראש והמורדכי, מה אתה מקשקש לי? אז מה עושים? מרן כתב, הולכים אחר תחילת הסעודה. מתי התחלת את הסעודה, אכלת כזית ראשונה? זה היה בשבת, אז תגיד רצה וחליצנו. אני סומך על שבת שהיא הייתה. אבל עכשיו יהיה בעיה. למה? מחר בלילה יש בעיה. מחר בלילה, מחר יום ראש חודש, נכון? גם הלילה ראש חודש, היום היה ראש חודש ומחר גם ראש חודש. מחר ראש חודש, עד מתי ראש חודש? עד שקיעת החמה, נגיד עד צאת הכוכבים. עד צאת הכוכבים. הוא עשה, התפלל פלג המנחה. יש כאלה רעים, אומרים פלג, פלג זה אלה, חוסר להם פלגים. אנחנו אומרים פלג המנחה, פלג זה חצי, פלג אלוהים מלא מים, כך אומר הפסוק. פלג, פלג המנחה, פלל, מתי זה יוצא? 6:30, 6:35 יותר מדויק, נכון? שמעון, אתה מאשר? זמן ערבית, 35? 6:35? אין תגובה? דובר משרד החוץ? כן, ככה זכור לי. 36, 35, זה זמן ערבית. עכשיו זה זמן פלג המנחה. עכשיו הוא התפלל בפלג, גמר, בא הביתה, כבר גמרו ערבית, 6:45. הגיע 7:00 לבית, עושה קידוש. יום השישי, ויכולו השרם, יצחו צורם, וכולי. בורא פרי הגפן, ואמר מקדש השבת. נטל לידיים, התחיל לאכול, אכל. והוא לא העריך הרבה בסעודה, נגיד אפילו סיים לפני השקיעה. ב6:30, 7:30 סיים את הסעודה. שם מה יעשה, יגיד ויעלה ויבוא או לא יגיד? הרי לפי מרן הולכים מחר תחילת הסעודה. תחילת הסעודה היה ראש חודש. אז צריך להגיד יעלה ויבוא, אם יגיד יעלה ויבוא, יום ראש חודש הזה, כבר לא ראש חודש, הוא פלל ערבית. בערבית הוא הזכיר ראש חודש? לא. מחר בלילה, גם מי שמתפלל ערבית מוקדם, לא אומר ראש חודש. ערבית של שבת. מזכיר רק שבת. בקידוש הוא הזכיר רק שבת. אז מה עושה? פה יש מחלוקת האמת. הרש"ל סובר שצריך כן להזכיר ראש חודש. אבל חלקו, הוא חלק על הראשונים, ידוע. ככה הוא, כך מנהגו עליו השלום היה. ענק, היה איש ענק. הראש, התוספות ועוד כותבים שלא. אז אם כן, מחר בלילה, מי שעשה עושה סעודה, לכת תהילה לא יעשה כך. התחיל את הסעודה, יכול להתחיל. נגיד, הילדים רוצים לישון, רוצים לאכול, רעבים. תן להם אוכל, יאכל איתם. ואחר כך ישאיר כזית לחם לאכול אותה אחרי 18 דקות מהשקיעה. זאת אומרת, אוכל אותה בשעה 8 נגיד. שעה 8 יאכל עוד כזית לחם, זה יהיה בשבת.
ואז יאמר את זה וחליצנו, ולא יאמר יעלה ויבוא. זה לכל הדעות, כדי לצאת ידי כל הדעות. זה הדרך הטובה. מה שאלת? רגע, הוא היה לפניך, הרב. אם... לא, אבל אם הוא יאכל אחר כך בלילה, אין מחלוקת. כבר יוצא מידי המחלוקת. כעת כבר זה לילה, זה שבת. זה לא זה, ואז זה יזכיר. כי אם הוא יזכיר זה הפסק. וגם זה שקר, הוא אומר ביום ראש חודש הזה. עכשיו לא ראש חודש. ועוד יותר, בראש חודש אין מצווה לאכול לחם, זה רק מנהג. אין חובה. לכן בראש חודש, מי שאכל ולא אמר בברכת המזון יעלה ויבוא, לא חוזר בראש חודש. למה? משום שאין חובה לאכול לחם בראש חודש. אז זו הסיבה. לכן, אז זה נקרא מחלוקת לשם שמיים. שם שמיים, בלי שאני אדע את הדעה השנייה, אני לא אוכל לפסוק את ההלכה. אז זה מחלוקת הלל ושמיים, הייתה לשם שמיים. הם שמעו את הדעה השנייה והביאו אותה. ובכל זאת הם פסקו שהדין הוא כך. אז אם כן, מכאן תלמד, זה מחלוקת שהיא לשם שמיים. מה פירוש מחלוקת לשם שמיים? איזה שמיים? מה שמיים? מה אתה מכניס את השמיים באמצע? מה העניין לשם שמיים? אלא, מתי המחלוקת? מתי נבראה המחלוקת? מוישלה, מתי נבראה המחלוקת? מה? אני לא שומע אותך. אתה מפחד להגיד? תגיד, הם אומרים ביום שני, מה אכפת לך? תגיד ככה. ואם לא יהיו צודקים, אני אתקיף אותם. ואם הם צודקים, אני אברך אותך. כן. אז הם אומרים יום שני. יום שני נבראה מחלוקת. למה? אז נחלקו המים. לא זה המחלוקת. שביום אלוהים היא רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין המים, בין מים למים. אז מה עשה? עשה מים עליונים ועשה מים תחתונים, ונהיה ביניהם מחלוקת. לא שהם רבו, הם לא יכולים לדבר מילה, אבל הקדוש ברוך הוא ציווה, אז הם כך עשו. אז זה מחלוקת לשם שמיים. אחרת לא היה לנו שמיים. מה זה שמיים? אש ומים. שם יש אש וגם מים. אז יש מים עליונים, יש מים תחתונים. ואז זה מחלוקת לשם שמיים. זה מחלוקת הלל ושמיים. תודה. אז זה אומר, זה הסוד שמחלוקת לשם שמיים. וזה סוד גם, רבנו בחיי כך כותב. מה זה יראת שמיים? למה אומר יראת שמיים? אומרים יראת השם, יראת שמיים. יראת שמיים, אני רואה את השמיים, אני מפחד. מה אתה מפחד? השמיים כל הזמן הם עומדים באותו מצב, הם מפחדים. איפה הגמרא אומרת בבבא בתרא, כשבראת הרקיע, אמר לו, תמתח. אז נמתח הרקיע. הגיע לגודל שלו הזה, של כדור הארץ, אמר לו, די. ואז הוא נעצר. עשה את השמש. אמר לשמש, תהי שמש, התחילה להתפתח, הגיע לגודל הזה, אמר לה די. אותו הדבר ירח, אותו הדבר אדם. כל בריאה נתן לה את המידה והקומה שלה, ונתן לה הוראה לעצור. לכן מה אומרת הגמרא בבבא בתרא? ואל שדי, כשם שאמר לעולמו די, איפה אמר לעולמו די? הנה. כך יאמר לצרותינו די. אז זה אל שדי. אז אמר שדי. אז עד עכשיו השמיים מפחדים מהשם יתברך. הם זוכרים את הקול שגער בהם ביום שברא אותם. אז אנחנו נסתכל על השמיים ונראה למה הם ככה ולא יותר. כי הם מפחדים מהקדוש ברוך הוא.
ואז האדם לוקח כאן בחומר בעצמו. ורק השמיים, רואה את השמש, את הירח, את הכוכבים, הם כולם, כל אחד יש לו גודל משלו. איזה גודל הוא? יש כל אחד גודל אחר. בפרט שבעה כוכבי לכת, שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב, לבנה. כל אחד יש לו שיעור שלו וגודל שלו ומקום שלו ומסלול שלו. זה מחלוקת לשם שמיים, זה נקרא יראת שמיים. ולכן רואים שלימוד תורה הוא לימוד תורה אמיתי. לכן לפעמים החכם אומר איזה הלכה ואחר כך מקום אחר חוזר בו. כותב, אני לא אמרתי נכון, ההלכה לא כזאת, ההלכה כך וכך. מה העניין? אלא זהו, היה עליו השלום הסבא קדישא, רבי שלמה אלעזר אלפנדרי, חי, יש אומרים 123 שנים, יש אומרים 118, אבל בסביבות ה-120, מה, למה אתה? ככה. אז הוא עליו השלום, פעם אחת נכנס אצלו, מורנו, ראש הישיבה רבי עזרא עטייה, היה בן בית אצלו, הוא אהב אותו מאוד מאוד, כי אהב לשמוע את הסברות שלו, והיה מכבד אותו. רבי עזרא עטייה שאל אותו איזו שאלה, אמר לו, זה שמעתי מפי מרן, חכם עובדיה עליו השלום, אמר לו, תראה, שם למעלה קרא לשמש, היה שם שמש אצלו בבית, אמר לו, תיכנס לחדר של הספרים, שמה תעלה לארון למעלה, טפקה, אתה יודע מה זה טפקה? יש שמה מדפים. אמר לו, תעלה למדף הזה ותיקח משם ארגז, הארגז השני, תוציא אותו, תביא אותו לכאן, תוציא משם חבילת נערות, זה כתבתי לפני 80 שנה, את השאלה שהוא שאל אותי. 80 שנה אחורה, והוא זוכר איפה כתב ואיפה זה נמצא. ואמר לו, ותראה, הוציא וקרא, הנה הקושייה, כתב ישן נושן של אדם צעיר, והוא עכשיו זקן. אחר כך הוסיף עליו עוד שתי שורות, הוסיף שורות אחרות. צבע דיו אחר, כתב אחר שונה, אחר כך עוד פעם הוסיף, כל פעם שהיה לומד, היה נזכר, מוציא את הנייר ורושם. אז רושם כך ורושם כך כל פעם. אז היה לפעמים גם שהוציאו את הכתבי יד שלו, עשו שוט הסבא קדישא, ככה היה. היה כתב יד שאי אפשר היה לפענח. היה שם אולי 5-6 סוגי כתבים. מה העניין? חכם אמיתי, הוא מחפש את האמת, לא מחפש את שהוא צודק, אלא את האמת, מה ההלכה אומרת, מה צריכים לעשות. מה מברכים עליה? דוגמה אגיד לכם, היום יש בשוק, יצא, שאלו אותי, מה עושים? יש כדים ירוקים, עכשיו זה העונה שלהם, חדשים. מה דינם, גבריאל, מה דינם של השקדים הירוקים האלה? מה מברכים עליהם? זה ירוק, עם הקליפה. מה מברכים עליהם? הוא אומר האדמה. אחד אומר העץ, אחד אומר שהכל. יש שלושה ספרות, כן. מרן כתב שקדים המרים שמתקים אותם ורחים עליהם העץ. וכתב מורה פי העץ. אליה רבה חלק ועוד יש איתו סיעה שלמה, אומרים האדמה. ויש עוד פוסקים אחרים, אמרו זה לא דרך האכילה, זה בשביל שקד, אז זה לא שקד עדיין. אתה אוכל את זה בשביל ככה. אז זה שהכל. וכן זה הדרך, הלכה העץ, זה הלכה. אחד כתב שצריך לברך שהכל, ומי שמברך האדמה יש לו על מה לסמוך. אחר כך עיין בהלכה יותר, חכם אחד, וכתב, אף על פי שאני כתבתי בפעמים קודמות שצריך לברך עליו שהכל, ומי שמברך האדמה צודק, האמת שצריך לברך העץ כמו דעת מרן, כך מרן בסימן רשבט, מביא שהשקדים האלה בין מרים בין מתוקים ברכים עליהם בורא פרי העץ. יש כאלה שלוקחים אותם, מחמיצים אותם,
יוצא משהו משובח ביותר. אין לי את המתכון פה, אבל בהזדמנות, תשאלו את משה, הוא יביא לכם. יש שם, לוקחים אותם, שימו אותם בחומץ, אתה אוכל אותם, כל אחד כזה, איזה טעם, גן עדן. מה אומר? כן. אני לא שומע. לא, לא צריך חילוק. יש, הרי, מה כתב מרן? רגע. מרן כתב שאותם פירות וירקות שנאכלים בין חיים ובין מבושלים, מברך עליהם את הברכה שלהם. תמיד. בין חיים ובין מבושלים. גם אלה. הם עדיין לא מבושלים, נקראים חיים. אבל הם לא בוסר, הם נאכלים יופי. אתה לא ניסית. שזה אתה אומר שזה האדמה או שהכל. תיקח אותם ממש מתוקים, טעימים, אני לא לקחתי. אבל כל אלה שאוכלים אותם, מספרים שזה אכבר... זה, מי שלא אוכל מפסיד, וצריך לראות שחיינו עליו. כי זה ניכר שזה חדש. הם השקדים שיש בשוק, זה עבר עליהם הקלח. הביאו אותם מטורקיה, או מיוון, או מלא יודע מאיזה ג'הנם עוד, מגרוזיה, גיאורגיה, וכולי, ועוד ועוד ועוד. אבל אלה זה גידול ומברכים עליו, בורא פרי העץ, כך פסק מרן. אנחנו הולכים בעקבות מרן, שיפולי דמרן נקטנן. לכן זה הסדר. אז עכשיו, זה נקרא לשם שמיים. כותב רבנו אברהם מבן העזרא, תדע, לכן האדם נקרא תלמיד חכם. שים לב מה כותב אבן העזרא. למה הוא תלמיד חכם? תמיד הוא לומד. גם החכם הגדול, הוא יפסוק לך על החיים. תראה, מרן חכם עובדיה עליו השלום. כתב בחלק ו' נדמה לי, חלק ו'. שם יש לו תשובה ארוכה, מה מברכים על פלאפל שאתה אוכל אותו כדורים ככה, באמצע היום. מה מברכים? אז הוא פלפל והביא ראיות ו... כרגיל, בים הגדול, שט ופסק שצריך לברך האדמה. למה? זה עשוי מחומוס. וזה ניכר שזה חומוס. אתה אוכל, אתה רואה, פלאפל אמיתי, חומוס. בסוף, תראה במילואים, בסוף הספר, כתב, אני חוזר בי, אף על פי שכתבתי בפסק שברכים עליו האדמה, זה ברכתו שהכל. למה? שני טעמים יש. פרי חדש שתן לנו כלל. כל מקום שעירבת אותו עם עוד דבר ולא ניכרת צורתו וגם השתנה הטעם שלו, אז משתנה הטעם, משתנה הברכה. החומוס הזה, לקחת אותו, טחנת אותו, עירבת לו כמון, עירבת לו שום, עירבת לו כל מיני, אני יודע מה, כל מיני קשקושים היום, יש כאלה השם ישמור שלא תדעו מה מכניסים שם, וטיגנת אותו בשמן. אז הוא קיבל את הטעם של השמן, יש לו טעם אחר לגמרי. זה לא טעם של חומוס. זה לא ניכר שזה חומוס. אז זה לא... כל העולם יודעים שזה מחומוס. יש כאלה עושים פלאפל אני יודע מה, מדברים אחרים, מפול, מכל מיני המסרים עושים למשל מפול. אז מה? אז זה לאט, אז הם מברכים עליו שהכל... אז זה מודים לרבנן, היינו שבחיו. שבא החכם ואומר, אני מה שכתבתי זה לא נכון, אל תסמכו על זה, ככה הלכה. אז זה מחלוקת לשם שמיים. עכשיו יש לנו עוד שאלה אחת, אני צריכים להתקדם. ויקח קורח בן יצהר בן קהה בן לוי, ולא אמר בן יעקב, נכון? אמר רש"י שיעקב אבינו התפלל, מה אמר? בסודם, אל תבוא נפשי, מי אלה? לא, מי אלה בסודם אל תבוא נפשי? מתי? פרשה שעברה, המרגלים בסודם שהם הסתודדו והתייעצו על ארץ ישראל, אני לא רוצה שיזכירו אותי. ובקהלם זה קורח ועדתו ויקהל עליהם קורח, אל תחד כבודי. אז ביקש יעקב אבינו שלא יזכר. מה אם ביקש, אם הזכירו או לא הזכירו? כולם יודעים. אז זה גם בן יצחק, בן אברהם, בן תרח,
במתושלח גם עד אדם הראשון. מה הקשר? אז מה אם יגידו בית יעקב או לא יגידו בית יעקב? אלא פסיקתא שואל את השאלה הזאת, מביא בפרשת עגלה ערופה, שם כתוב כי מצא חלל במינן ובאו הזקנים אל נחל איתן וערפו שם את העגלה בנחל, וענו ואמרו ידינו לא שפיכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. מה כתוב אחר כך? כפר לעמך ישראל אשר פדית. שואלת הגמרא, פסיקתא שואל, כפר לעמך ישראל, אלו החיים, אנחנו צריכים כפרה, קרה מקרה, צריכים כפרה. אשר פדית, אלו המתים, מלמד שהמתים צריכים כפרה. אותה שאלה שאלו הפוסקים לגביהם שאנחנו אומרים וידוי. עכשיו ראש חודש לא אומרים וידוי. אז שמה, אבל חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו ואבותינו, ואנשי ביתנו. הוא אלשיך במקום שואל, למה הוא מזכיר אבא? אנחנו ואבותינו, אנחנו ואנשי ביתנו, מספיק. מה אבותינו? לא מזכיר אבות אבות. וכן בסליחות, אבותינו חט ובעינם, ואנחנו אבותיהם סבנו. אלא, תשמע מה פסיקתא אומר. אומר הפסיקתא, שכשאדם חוטא, הוא גורם צער גם להורים, ופוגם בנשמות של ההורים, ובנשמות של ההורים של ההורים, וההורים של ההורים של ההורים, ועוד ההורים למעלה וכל השושלת עד יוצאי מצרים, מי שיצא ממצרים. שאותם בתאותם, שם נהיה עם ישראל יהודי. גוי, היום הזה נהיית לגוי. אז כולם צריכים כפרה. אותו, אז אני צריך כעת שאני מתוודא, להתוודות מה שעשיתי, ולא רק מה שאני עשיתי, מה שגרמתי לאבא שלי, מה שגרמתי לסבא שלי, ולסבא רבא שלי, ולסבא של הסבא שלי, ולסבא של הסבא שלו, עד יוצאי מצרים. לכן זו הסיבה שצריך להתוודות. שנאמר, והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם. זה פירוש אחד. פירוש שני, שאם משל אלה שהיו בעגל, חטאו בעגל, אז הוא חטא, הוא גרם שכל הילדים שיצאו ממנו גם כן יחטאו. חטא אחר, אני לא יודע איזה חטא. יבואו לידי חטא. ואז, והם הכה גרמו ליצאצאים שלהם. אז הוא הראשון שחטא גרם תגובת שרשרת, כי יש קלקול. אנחנו שלשלת, צריך לדעת, עם ישראל, זה לא מה שהבהמות האלה חושבים, או שהם באים. גזרו עלינו 19 גזרות, אתה יודע איזה גזרות נוראות, נגד השבת, נגד גיוס ישיבות, נגד גיוס בנות, נגד הכותל המערבי, לא השאירו דבר קדוש שלא פגעו בו. לא נחה דעתם, וכולם צבועים, אלה כולם הולכים לאדמו"רים, היו הולכים, והלקה, הוואם, לא רוצה להזכיר שמות, וכולי וכולי, כולם אחד אחד היו באים לקבל כאילו ברכות מאדמו"רים, מרבנים, שקרנים, חנפנים, כזבנים, מושחתים, איזה פושעים שנורא והיום, כבר מינן, אלה באים והם באים כעת לעקור את התורה, והכל להרגיז את הקדוש ברוך הוא על השם ועל משיחו. הכל נגד. אז זה, מפני שזה שרשרת של, זה אנחנו שושלת שיורדים. אני לא יודע מאיפה זה שושלת הם, אבל אנחנו ששומרי מצוות, ודאי אנחנו שושלת של אברהם, יצחק ויעקב, ועד יוצאי מצרים. אז כשאחד מהם חטא שמה, הוא גורם תגובת שרשרת בכל השושלת שלו. לכן יש עניין של השושלת. אז עכשיו יעקב אבינו ביקש שכשקורח יחטא וכשהמרגלים יחטאו, זה לא יגרום נזק, זה יעצור שם. בין קהת, בין לוי. אצלי לא ייכנס הפגם הזה. ביקש מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא קיים את זה. ולכן הפסוק אומר, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, ולא אמר בן יעקב,
עכשיו מובן, אז זה הסדר. והראיה שלפעמים היחוס הוא יותר גרוע. תראה מה הוא אמר, זה השוטה הזה. אמר הוא צצה של השאלה. נכון? כך הוא אמר. הוא אמר, אני יודע שהוא מתבייש בי. כך הוא אמר. אז השאלה עצמו, אני הבאתי דברי השאלה, ולי כוונה. כעת נזכר. כותב על מה שלמדנו בפרשת בחוקותיי. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור, והארץ תעזב מהם. אומר רגע, אומר השאלה, מה זה נכנס באמצע הכללות? הוא בא להגיד, כך יהיה לו, כך יהיה לו, כך יהיה לו, כך יהיה לו. וטוב, זכרתי בריתי יעקב, אומר ככה. יבוא היהודי יגיד למנו של העולם, אני צוצה של יעקב, מראה, צוצה של יעקב עושה ככה, טרח. אני, אבל סבא, אבא שלו היה יצחק, טרח. אבא שלו אברהם, טרח. זכרתי, אז אומר השאלה, שעד רבה, אם אדם מתגאה בייחוס שלו, והוא עושה עוונות, מקבל מכות גם על זה שהוא בן של צדיק, ועושה עוונות. אבל בן שלא צדיק זה השם שמור, השם הצילנו, זה אותו זה. אותו הדבר גמרא מסכת שבת, גמרא שמה אומרת, היה מעשה ביוסף בן סימאי, במשנה קוף כף ב' שמה המשנה אומרת שאם נפלה דלקה לא הולכם בשבת, הנה גם כאן, למה יש דלקה? גמרא אומרת בעוון שיש חילול שבת, יש דלקה. אז אין הדלקה מצויה, אלא במקום שיש חילול שבת. שם הגמרא אומרת שאם נפלה דלקה בשבת ובא גוי ומכבה, אני לא אומר לו כלום. לא אומרים לו אל תכבה, יכבה. מהגמרא מעשה בנוסף בן סימאי, זה היה אחד הגבירים החשובים שהיה פה בארץ ישראל, והיה מקורב למלכות. והייתה שריפה במטע שלו, מטעים שלו. הוא לא יסרף. באו הכבאים לכבות, גויים, הממשלה שלחה אותם, והוא עצר אותם, אמר להם, אל תכבו. אז הם אמרו לו, יסרף, אמר שיסרף, בשבת אל תכבו, אני לא רוצה שיכבו. הוא החמיר על עצמו. נעשה נס, ובא גשם, וירד, וחיבה את השריפה. ואז הכל היה בשלום. אז גמרא אומר, תראה איך זכה. אומר, מי זה יוסף בן סימאי, ומה זה קשור ליל שבת? אומר הרמ"א מפנו, זה יוסף בן סימאי היה גלגול של און בן פלט. הרי און בן פלט, למה קראו פלט? שהוא נפלט, אמנם פלט בתף, אבל פלט בתת, פירושו שנפלט מהמלחמה הזאת, נשאר בחיים. כי אשתו אמרה לו, למה אתה נכנס למלחמה? אם משה נשיא, משה נשיא, ואם קורח, קורח. אתה מה אכפת לך? מה אתה מתערב? מה תרוויח מזה? ממחלוקת רק מקבלים מכות, לא מקבלים סוכריות. אמר לה, צודקת, אבל הבטחתי להם. אמרה לו, אתה תישן, שתקטה אותו יין, הרדימה אותו באוהל, והיא ישבה בפתח, פתחה את השיער שלה, והתחילה לסרק, והביאה מים, והתחילה לסרק את השיער. כל אחד היה באוהל מציץ, והיה שם מגולת שיער, אוי די, פריצס, ובורח ובורח. הוא פריצס והוא עושה מחלוקת. הבנת מה זה? אז הוא צועק. אומר, זה און בן פלט. עכשיו, מה הקשר עם יוסף בן סימאי, און בן פלט? שאלו. הרמ"א מפנו, כך כותב, הרמ"א מפנו היה אדם גדול, אלא ידוע שמשה רבנו, לא רק משה רבנו, כל גדול הדור עכשיו שבת. כך קראנו באדרה, בשמועות שקראנו אדרה, שמה קרא לו לרבי שמעון, לקדוש אדוני מכובד, דאו רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נקרא קדוש השם, וקדוש השם נאמר על שבת. למה? למה תמיד חכם נקרא שבת? שהוא אצלו, הוא לא עובד. יושב לומד תורה כל הזמן, אז אצלו כל יום שבת. אז זו מדרגת שבת. אז אם כן, ברגע שנלחם עם משה, הוא נלחם עם השבת. נלחם עם השבת, לכן
בא יוסף בן סימאי ותיקן מה שעשה אליצור בן שדאור, זה און בן פלט, עוד שמו אליצור, קראו לו אחר כך. החמה, כל העדה, כולם קדושים, תוכם השם. היה מעשה עם הגאון הבית חדש. בית חדש, פעם היה רב של קרקה. אז היה אוהב ללכת לכל היישובים מסביב, לראות מה יש שם. אם חסר להם חכם, חסר להם מורה, תלמוד תורה, מקווה, וכן זה הדרך. הלך לשם, ראה שם איזה כפר, יש שם איזה חכם. תהל קנקנו, ישב דיבר איתו, ראה שהוא עם הארץ, לא יודע כלום, שום שולחן ערוך, שום דבר. ראה ככה, אז אמר לו, אתה יודע מה, בוא נתחלף. אתה ראוי להיות הרב של קרקה, ואני אהיה הרב של הכפר. והתפלאו כולם. והוא התפלא, הוא קיבל קומפלימנט. פתאום הרב אומר לו, גאון הבח היה פורסם בכל העולם, רבי יואל סירקיש, ענק שבענקים. אומר לו, אתה תבוא במקומי, תהיה רב של העיר קרקה. אחר כך שאלו אותו, הרב, מה הרב התקבל? אמרתי, שמע, אני גר בקרקה. קרקה, עיר מלאה חכמים. הם לא צריכים רבנים כמוני. אם יש להם שאלה, יש לו רב לידו, שכן שלא שואל אותו, אומר לו את ההלכה. יודע, שולחן ערוך, כולם יודעים, כולם קדושים. אבל בכפר הזה מסכנים, אין להם חכם אחד, וזה החכם עם הארץ. אז אני אוכל לענות להם שם שאלות כהלכה. והוא ילך שם, לא ישאלו אותו, הוא רק יחתום על תעודות נישואין. ועל תעודת כשרות, רואים, לכן הכשרות ככה, אוכלים תולעים, אוכלים, שמעת, מכרו בורקס, מוכרים שנים, שני בדצים, איזה בדצים, מה משובח ולקטס, נתנו להם כל הזמן כשרות, בעוד שיש ג'וקים שם הולכים, לא צריך מזכוכית מגדלת, אתה רואה אותם לבד, יש שם מצעד הדגלים כל רגע, לא פעם בשנה. כל שעה, והכל יש שם תולעים, יש שם, והכל מעובה ביחד, אין משרד בריאות, אין כלום, אין שום דבר, ואחר כך אומר לך, מדינה מסודרת, רק נשאר להם אחד, תופסים אותו ורוצים לתלות אותו. אז ככה, טוב, אז זה אומר אותו דבר, זה אמר לו, לא, בוא נחליף, אז און בן פלט, מה היה עם אשתו, היא הצילה אותו, למה? המדרש אומר שנשים לא התערבו פה בפרשה של קורח. תראה, כולם ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל חמישים מותר. התורה מדגישה, היה אנשים, נשים לא התערבו פה בכלל. מה העניין? אז הרמ"א כותב שידוע, אשתו של קורח, היא הסיתה את כל. מי הצית את האש? אשתו של קורח. פתאום היא באה ואמרה לו, תראה מה עשה לך משה, גילח אותך כולך, אתה קלבסה, אין עליו שיער, כל הגבות, כל הריסים, כל השיער, כל הזקן, הכל גילח, והעבירו טהר על כל בשרם, חיבסו בגדיהם וטהרו, ואחר כך הוא מינה את עצמו לנשיא, ואת אהרון אחיו לכהן גדול, ושני בניו, שני סגני כהונה, ועוד ועוד ועוד, והוא קוראים לו בן אחיו, איך קוראים לו? אשריך. אז כל אחד קיבל משרה ואתה כלום, אמר תקום, אז הוא קם. אשתו של און בן פלט הייתה הפוך ממנו. שמעיה, יש בגמרא, אומר הרב עליו השלום, רמה מפנו, וזה אני רוצה לסיים. רמה מפנו כותב, אשתו של קורח היה פעם מעשה, יש בגמרא מעשה שהיה איזה יהודי אחד שהוא לא היה שומר מצוות טוב, עם הארץ, ואשתו הייתה צדקת, מסכנה, הולכת לדרשות, לחכמים, לבתי מדרש, שומעת דברי תורה. יום אחד הלכה בליל שבת, זה חזר, הלך עם החברים שלו, קורח בית הכנסת, הלך לשחק בטאולה, בששבש, בדמקה, בכל מיני וכולי וכולי וכולי, ושותים שמה, הרי משחקים על כסף.
קיצור, חזר הביתה, רואה מלא אורות, השאיר הנרות, מלא אורות, והאורות דולקים עד שעה מאוחרת. והוא לא עושה קידוש, לא מעניין אותו, כבר עשה שם קידוש איתם, עם, עם השיקורים שלו. פתאום אשתו חוזרת, אומר לה, מה קרה? חזרת עכשיו. אמרה לו, היה דרשה בית הכנסת רבי מאיר דרש, והייתה דרשה ארוכה. אמר לה, כן וכן, נשבע. את לא תראי פניי, עד שלא תלכי ותריקי בפניו של רבי מאיר. ישבה איזה שלושה שבתות, ככה ברוגז, לא היא מדברת איתו, לא הוא מדבר איתה, עד שבאו השכנות ואמרו לה, כדון אתן צעירים, זה בירושלמי, מה זה אתם ככה חיים בצורה כזאת, זה לא טוב. אמרה להם, מה אני אעשה, אבל הבעל השתגע, ככה הוא אומר. אמרה להם, אמרו לה, בואי. נלך אליו, הוא ימצא פתרון, הוא צדיק. הגיע הוא לבית המדרש, פתאום רבי מאיר מסתכל מרחוק, רואה אותה, אומר להם, תראו, אני סובל מהעיניים כמה ימים, העיניים שלי צורבות. מה אני עושה לעיניים האלה? אני צריך, כתוב שאם יש עיניים צורבות, תבוא איזה אדם שיודע ללחוש לחש, וירוק לי בעין, ו... ישים לירוק ואז יתרפא. אז הם אמרו לה, תראי, תראי, יש פה, הנה, הוא אומר לך, תעשי מה שהוא אומר לך. תראה, מהר. אז הוא אומר, או, יש פה אישה שיודעת, הנה, הנה, זאת האישה. ואז הוא עבד על כולם, עבד. קרא לה, ובאה, והיא שמה לו רוק בפה, ירקה לו, ואמר לה, תרוקי שבע פעמים. תגידי לבעליך, אתה אמרת, תרקי פעם, את ירקת שבע פעמים. אמרו לו תלמידיו, רבנו כך מבזים את התורה, מה זה? אמר להם, ולא יהיה מאיר כמו דומה לקרונו, הקדוש ברוך הוא אמר שמי שנכתב בקדושה ובטהרה ימחה על המים כדי להשכין שלום בין איש לבין אשתו. סליקה, אומר זה מי זה הליצן הזה, זה היה קורח. ואשתו הייתה אשתו של קורח, באה לתקן את מה שהיה שם. ואשתו של און בן פלט מי הייתה? שואל הרמה, אומר שלוש גלגולים זקנה באה. ושלוש גלגולים הצילה את בעלה. זה היה הגלגול הראשון שהייתה און בן פלט, הצילה את בעלה. אחר כך היא באה באמו של שמשון, קראו לה צללפונית. והיא זכתה, ראתה את המלאך ואמר לה, יהיה לך בן שיושיע את ישראל מעזה ומהשיקורים שם. וככה היה, יין את אשתי וכו', זה זכתה. אחר כך פעם שנייה באה בגלגול מיכל, מיכל בת שאול, הרי שאול שלח את החיילים שלו להרוג את דוד. ודוד היה בבית, מה עשתה מיכל? הבריחה אותו מהחלון. כך מובא בפסוק, ששלה חבל ועד החלון והצילה את דוד. אז זו הייתה היא הנשמה שלה. מעשה פעם שלישית, מה שמובא מעשה בצידן, מה היה? היה איש אחד חי עם אישה, 20 שנה לא ילדה בנים, 10 שנים סליחה. תמן תננן שעתה אמו 10 שנים ולא ילדה, שוב. חייב לגרשה, ככה היינו אצל יצחק, שהוא הייתה בן 60 שנה בלדת אותם. אז הוא התפלל על רבקה, ואחר כך היא הלכה לבטלך לדרוש את השם. אז הקדוש ברוך הוא רחם עליו, ובאו לו בנים ברוך השם. קיצור, אז האישה הזאת הלכה אצל רבי שמעון בר יוחאי, היא ובעלה. אמרו לו, מה עושים? אמר להם, תגידו שהתחתנתם, עשיתם שמחה? אמרו לו, ודאי, באיזה עולמות עשינו, איזה שמחה, איזה סעודה. אמר להם, כשם שהתחתנתם בסעודה גדולה, ככה תתחתנו בסעודה גם גדולה. התגרשו לו עליכם, יעשו סעודה גדולה. עשו סעודה. לפני שהשתקר, אמר לה לאשתו, תראי איזה חפץ יקר יש לך בבית, את רשאית לקחת איתך ותלכי לבית אביך. מחר בבוקר גט בבית דין. זאת מה עשתה, חיכתה שהוא השתקר לגמרי, כבר היה שיקור ונרדם,
רמזה לעבדים שלה, הרימו אותו עם המיטה, שמו אותו בבית של אביהם. זה קם בבוקר, הסתכל, לא מזהה, איזה תקרה, אז מה הולך פה, אין פלורוסנטים, זה משהו צבע אחר, מה, איפה אני נמצא? אני מתחיל לשפשף את העיניים, אולי הוא צריך ליטול עיניים, לא יכול לשפשף גם. אז לוקח את הסדין, משפשף. מה, אני חולם? אומר, איפה אני נמצא? איפה אני? אז היא אומרת לו, הנה אתה, הנה אתה. מה אני עושה פה? אמרתי לך, שהיא תלך לבית של אביה. אמרה לו, כן. לא כך אמרת לי, אין לך חפץ, אין לך חפץ שאת אוהבת אותו. אין לי חפץ בעולם כמוך. אני לא מבטרת עליך. וואי, עכשיו מה יעשה? קם, התפלל ועשה, הלך לרבי שמעון. אמר להם רבי שמעון, עכשיו אני אתפלל עליכם, אתפלל עליהם ונפקדו בבנים. אז למה חיכה רבי שמעון עד אז? כי רצה שיעשו איזו פעולה מיוחדת שתעשה רעש בשמיים. איזו מסירות נפש, יש אהבה בין איש לאשתו. ואז רבי שמעון היה יכול להתפלל, לבקש שבזכות זה, גם הוא יתפלל עכשיו עלינו, שבזכות התורה שישראל לומדים, ישלח לנו משיח צדקנו, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן סלע ועד. נר לכבוד יוסף הצדיק הלילה, א' בתמוז הפטירה של יוסף הצדיק. מי מתחיל? 260 על הצלחת, ותראה איזה נר, ואיזה פרחים יפים, ואיזה נר מיוחד. 260 פעם ראשונה. 300. 300 פעם ראשונה. 400 שקל כסף עובר לסוחר. 400 פעם ראשונה. 500. 500. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם, ואמרתם כל החי. היי, כמה אמרנו? 400? 500. 500 בין רקיע לרקיע, אבל יש עוד רקיע. 500 פעם ראשונה. נו, 500 פעם שנייה. 500 פעם שנייה ורבע. פעם שנייה וחצי. נו, אני סוגר. רבותיי, יש רב, הנה הרב הגיע. מה? הנה, בוא, בכבוד הרב. בכבוד, לא יושב פה. פה מקומו, על כיסאו לא יושב זר. בוא, בכבוד. נו, יוסף הצדיק. תורה, מה, מה? זה נר 1,800 ש"ח. הוא אומר, כזה נר זה 1,800 ש"ח. אבל אין מה לעשות, מסכנים. הם מפחדים מהמיסים שעומד ההוא השמן לעשות להם. לא יזכה. לא יזכה. הוא אומר לא יזכה, גמרנו. לא יזכה. נו, אז כמה אמרנו? 500 פעם שנייה ושלושת רבעי. תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ עובדנו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל החי. נו, אני סוגר, 500. זכה מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב משה וארון דוד שלמה יברך את השם הטוב, אליהו בן רזל, מזל, מזל, רזל בערבית זה צביה, צביה, יפה, אז אליהו בן מזל, מכה דאמה יברך יתה וזרקה יתה, ויעלה מזלו מעלה מעלה, ויצליח בכל מכל כל, בזכות יוסף יוצא, יוסף יוצא
שלוש פעמים אליהו. אליהו 52 ויוסף 156. בכבוד, בוא תדליק. מה? לישועת חוואי, אבל הרב הגיע, מה אני אעשה? הרב הגיע. תגיד, הנה, איפה הגפרורות? קח את הגפרורות, תדליק בישיבה. בסדר, בחופה בקרוב יהיה רצון. בנים ובנות, מה? כן, תעלה ותצליח. אתה, לא תקרא את זה אתה, לא, אתה. אתה. הרב את זה כמו ישיבה, מה אני אעשה בזה? לא, אני, אל תטיל עליי. תקרא את זה אתה, לשבך. רבותיי, לשועתך 30 פעם, כדי שכל החודש יהיה מוצלח. תתפללו, ושכל אלה, און בן פלא, את הארבע האלה, השם ישמור, יקרה מה, אתם יודעים כבר מה צריך להיות שם. אמן. לשעתך קיוויתי אדוני, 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 ישועתך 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 קיוויתי אדוני, לישועתך קיוויתי אדוני, יהי רצון. אמן. מפניך אדוני אלוהינו לאבותינו שתחדש עלינו את החודש הזה עם חודש תמוז לטובה ולברכה. אמן. לישועה ולנחמה, לששון ושמחה, ויהיו כל ימי החודש הזה עם חודש תמוז טובים ומבורכים עלינו ועל כל עמך בית ישראל. תפתח לנו בהם שערי ישועה, שערי הצלחה, שערי כבוד, שערי לימוד תורה לשמה, שערי רפואה שלמה, שערי חיים טובים, שערי לב טוב, שערי שמחה, שערי תורה, שערי תפילה, שערי תשובה, שערי תשועה, שערי סייעתא דשמיא, כדכתיב ותשעה צדיקים מאדוני, מעוזם בעת צרה, בכבוד כולם יחד.